יש דברים שאני לא יודע, יש דברים שאני לא כך זוכר, אבל גם בערך זה הסיפור הוא אותו סיפור. הסיפור הוא של שתי משפחות למעשה, זה סבא שלי מצד אמא וסבא שלי מצד אבא. אז אני אתחיל בסבא של מצד אמא. זה משפחת בחובסקי, משפחה די גדולה. 1898 הרוסים קיבלו רישיון לבנות את הרכבת הטרנס-סיבירית, ואז באו די הרבה רוסים, עובדים רוסים וכל מיני, זה התחילו לבנות את הרכבת, כנראה שגמרו אותו בסביבות 1902-1903 משהו כזה, ואז כנראה שחלק מהרוסים נשארו פה, כנראה שהתחילו לספר שחרבין סך הכל זה נחמד ואפשר לעשות מסחר פה וכל מיני דברים, והתחילו להגיע די הרבה רוסים. אחרי הפוגרומים ב-1903-1904 ברוסיה התחילו גם לבוא הרבה יהודים לפה. והסבא שלי עם המשפחה בחובסקי, הם הגיעו לחרבין מגבול אוקראינה-רוסיה, ממקום שנקרא על יד מוגיליוב, והם הגיעו לכאן כנראה, אני אומר, ב-1910 או 11. אני יודע שאמא שלי הייתה בת 2-3 והיא נולדה ב-1908. הם הגיעו לכאן שהיא הייתה ילדה קטנה, ושלושת האחים, היו 3 אחים, סולומון בחובסקי, יהודה בחובסקי וגרישה. יהודה בחובסקי זה הסבא שלי. עכשיו, סולומון בחובסקי זה אבא של מרטין. וגרישה בחובסקי, אני לא חושב, הוא נפטר בארץ, אבל הוא, הבן והבת הם בבלגיה, והבן ובת שלו הם נרצחו על ידי הנאצים בברוסל, בבלגיה. עכשיו, 3 האחים האלה, הם הקימו פה מפעל מסחר בפרוות. הם היו קונים פרוות, והיו מוכרים אותם, גם לסינים, גם לאמריקאים, גם לאירופאים, וכנראה שעשו חי. למה אני אומר כנראה? א', הם פתחו סניפים גם בבלגיה וגם בארצות הברית, ואז סולומון בסופו של דבר נסע לארצות הברית עם המשפחה שלו, וזה הביצים מבפלו. החלק השני זה בלגיה, שהם פתחו גם שם סניף, וזה גרישה בחובסקי, ויהודה, סבא שלי, נשאר בחרבין. סבא שלי היה בשלב מסוים מצב טוב. מה זה מצב טוב? היה לו בית שלו פה בחרבין, לא יודע בדיוק איפה. שם אגב אני נולדתי. אז זה המשפחה. הסבא שלי וסבתא שלי נפטרו בטנזין. סבא וסבתא שלי, יהודה בחובסקי, גרו פה, ראיה גרה פה, הביצים גרו פה. זה נקרא אלג'ין פארק, שהם פרשו מעסקים כבר, סבא וסבתא הם גרו פה. אני גם הרבה פעמים נשארתי לילה פה אצל הסבא וסבתא שלי. זה בדיוק הצורה, טוב, זה היה אולי יותר משופץ מהיום. רגע, באת לאכול פה פירה ושניצל? לא זוכר. לא פירה ושניצל, נודלס ו... אני חושב שהעסק הוא נסגר, או שהוא פשט רגל, לא יודע. לא יודע, ושאני יודע שבסופו של דבר הסבא שלי, יהודה, לא היה במצב טוב, ואבא שלי אפילו סייע לו בסוף, שהוא היה גמלאי וחגי בטנזין. בלגיה אז כנראה הייתה מדינה שהייתה מאוד פתוחה ליהודים, בעיקר באוניברסיטאות שלהם. ולכן, אני לא יודע למה, אבל תכף אני אספר גם על הצד השני, כולם נסעו לבלגיה. בבלגיה, אח של סבתא סוניה, גרישה, הוא נסע לשם, הוא היה צייר. הוא שם למד לא יודע, באיזשהו בית ספר או קולג' בבלגיה. והוא הפך לצייר, והוא התפרנס אגב מזה כל השנים. גם הוא עשה איורים לספרי ילדים וכל מיני דברים כאלה. מזה הוא התפרנס. שם הוא פגש את אדל, והיא הייתה פליטה מפולין או רומניה. מצד שני, הקיסליוב, זה היה הסבא שלי מצד אבא, הוא היה רב, והוא, כאשר הייתה פה קהילה די גדולה, לא יודע כמה. אני יודע דבר אחד, שחרבין
גרו פה רוסים, היא הייתה עיר עם אוכלוסייה רוסית הכי גדולה מחוץ לרוסיה. עכשיו, 15,000 יהודים יכול להיות. עכשיו, אבל בכל אופן הייתה פה קהילה די גדולה, הם שלחו מכתב למוסקבה, ביקשו רב, הסבא שלי אומרים לי שלא כך רצה בהתחלה, שכנעו אותו, הסבא שלי אגב למד בחדר יחד עם ביאליק. הוא בא לפה, אני מניח שזה היה בשנת 1913, משהו כזה. עכשיו, קיסליוב השם הוא לא משונה, מכיוון שיש הרבה מאוד קיסליובים היו, וקיסליוב זה גם שם מפורסם בפינלנד, ברומניה, היו כמה גנרלים וזה. יש לי חשש שהיה איזה כפר שקראו לו קיסליוב, וכל מי שהיה בא מהכפר הזה היו אתה בן קיסליוב, כמו שאתה אפשר להגיד, אתה בן יגור, אתה בן חיפה. בכל אופן הם באו לשם, הוא היה רב של חרבין, אחר כך הוא הפך להיות רב הראשי של כל מזרח התיכון, כולל כל סין והודו ויפן וכל זה, והוא חי פה כל השנים. מה זה כל השנים? הוא גם היה פה בתקופה של היפנים. והיפנים, הרי היפנים כבשו חלק גדול מסין, עוד בשנות ה-30. ופה באזור חרבין הם הקימו מדינת בובה, שקראו לו מנצ'וקו. סבא שלי גם נעצר פעם על ידי היפנים, אבל הם דווקא התייחסו כרב ושחררו אותו. יחד איתו נעצר האבא של טדי קאופמן, הוא היה דוקטור קאופמן, והוא למעשה היה ראש הקהילייה היהודית, והם עבדו די הרבה יחד, סבא שלי כרב והאבא של טדי קאופמן. אמא ואבא שלי הכירו בחרבין, שניהם גמרו בית ספר בחרבין. זה אבא. זה בית ספר יהודי. זה בית ספר יהודי. פה ההורים שלי למדו פה. זו הכניסה הראשית לבית ספר. הנה אודי נכנס לבית ספר. מגן דוד גם. כן, בטח, אני כל פעם מצלמת פה כל מיני מגני דוד. פתוח בבית ספר יהודי, פתוח בו מועדון יהודי. מה זה היה? מה זה היה? מה זה היה ככה? פה עבדו נשות סין. אז פה סבתא עבדה. סבתא עבדה בו? סבתא עבדה, אבל היא הייתה על הבולדוזר. בבית התמחוי הזה? זה לא ממש מול בית הכנסת. היה בית המחוי, זה היה משרדים שלה. היו פה שני בתי כנסת שסבא שלי היה הרב שלהם. אני רוצה לראות אותם, למרות זה לא בתי כנסת היום. סבא שלי עבד גם פה, בעיקר בבית כנסת הישן. זה נבנה ב-1921. בית כנסת היהודי ושיפוץ. בית כנסת השני. זה כנראה בית הכנסת השני, הדגם שלו. גם פה אפשר לראות את המגן דוד בכניסה ובחלק. זה בית הכנסת הישן. היום זה נפרע לאיזה שהם חלקים של פסי הרכבת, של רכבת. אנחנו בפנים. המדרגות, מן הסתם המדרגות הישנות שהיו גם אז. אפשר לראות שהיה פה מגן דוד. כל הבניין בעצם בשיפוצים. בית ספר היה בשפה הרוסית, פה הכל דיברו רוסית, בטנזין כבר דיברו אנגלית, אבל פה זה הכל רוסית. לסבא היו 6 ילדים, זה שנפטר פה, לסבא שלי היו 6 ילדים, 2 בנים ו4 בנות. בן ובת אחת נסעו לרוסיה, ומאז לא שמעו ממנו שום דבר. אלה שהגיעו מרוסיה, מרק, מזה, הם הכירו אותם, הם חושבים שהם נרצחו ברוסיה, מכיוון שהם היו, היא הייתה עיתונאית נדמה לי או משהו כזה, וכנראה שלא
לא שבע נחת הקומוניזם שלה ממנה. פרט לריבה, שהיא הייתה יחידה, ריבה זה האימא של גילה, אחות של אבא שלי, היא היחידה שלא למדה באוניברסיטה. לא מצאתי. כל היתר נסו ללמוד בבלגיה בלירש, גם אבא שלי ועוד שתי אחיות, ואבא שלי למד הנדסה כימית. הם נסו לבלגיה, והם התחתנו בבלגיה, שתי הבנות, הם למדו עריכת דין. עריכת דין, הם למדו והם התחתנו שם והם נשארו לגור בבלגיה. הם נפטרו כבר ויש להם את הבנות שלהם שרליות מתכתבת איתם, מדברת איתם. בת דודות שלי בבלגיה, בבריסל. לילי רצתה לכתוב ספר על תולדות המשפחה, אבל היא לא יודעת כלום, היא סיפרה לי סיפורים דעתי שלא... היא סיפרה שהסבא שלי לא רצה להיות רב והוא היה משהו אחר, מה שהיה פה, צריך להבין, היהודים פה, כולל אנחנו, עם המשפחה שלנו, לא היה לנו דרכונים, אנחנו כאילו היינו בלי דרכונים בכלל, אנחנו היינו באים מרוסיה, אבל רוסיה הייתה לקומוניסטית, ואנחנו כאילו ברחנו מרוסיה, זה ההורים שלי, ולא היה לנו דרכונים, היה לנו ליסה כזה של תושב ארעי בסין, כן? לא היה זה. אחרי המלחמה, מלחמת העולם השנייה, ב-45, הציעו לכל מי שרוצה, הרוסים הציעו, לכל מי כאלה שבאו מרוסיה, דרכון רוסי. היו כאלה שנסעו לרוסיה. אגב, זה אחד החבר שלי, זה שבא הוא נסע לרוסיה, אחר כך הוא עלה. פה היו אגב לא רק בית"ר, פה היה גם אבי או גם נוער עובד נדמה לי, פה היו. בטנזין כבר לא היה. ואבא שלי נסע ללמוד כימיה בליאז' וחזר לסין אחרי זה. הוא חזר לסין, הוא בן 29 היה שהוא התחתן עם אמא שלי, היא הייתה אז בת 21, והם עשו ירח דבש בבייג'ין, מחרבין הם נסעו לירח דבש בבייג'ין, ואז אני נולדתי בחרבין פה ב-1931 בבית של הסבא בחובסקי, ויש לי איזה תמונות שמחזיקים אותי וזה, והיה לי איזה ניאניה רוסית כזאת שטיפלה בי, מטפלת, ואני יודע איפה הבית, לפחות הרחוב אני יודע איפה זה. אם הבית קיים או לא, אין לי מושג. אבל פה נולדתי פה. פה הסינים הקימו אגודה שקוראים לזה אגודה לחקר יהדות חרבין. וסינים הקימו את זה, והם בקשר הדוק עם איגוד יוצאי סין בתל אביב. אנחנו נמצאים בתערוכה שהכינו במכון לחקר יהדות חרבין. יש פה הרבה תמונות. בעצם זה אותן התמונות שיש בספר על חרבין, על יהדות חרבין שיש לנו. הביאו אותנו לחדר, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה הם רוצים לדבר איתנו. והם, אני מקווה שידעו להראות לי מה שאנחנו רוצים לראות. מה אני רוצה לראות פה? קודם כל אני רוצה לראות את הבית קברות שסבא שלי שם קבור. הוא יחידי מהמשפחה שלנו שקבור פה. רגע, מה זאת אומרת ואשתו? לא, היא בארץ. היא באה אחרי שהוא נפטר. הוא נפטר פה. היא בארץ, אמא מכירה אותו טוב, היא הייתה זה. היא הכירה את אודי. אודי היה בן חצי שנה שהיא נפטרה.
הייתה מספרית בפני עצמה, אבל היא נפטרה בארץ. הוא היחידי שקבור פה. אני גם רוצה לראות את הקבר של אבא של ראיה והדודים של ראיה וכל זה, אבל זה פחות חשוב לי. בית הקברות היהודי בחרבין, ילו מאונטן, הוא עבר ממרכז העיר ב-58 כשהרחיבו את העיר. של ההורים של ראיה. זה קברים של סבא של אפרים פאי. שבעצם רק לפני שנה ראיה סדרה ובנתה להם, למרות שהיא לא הייתה פה בכלל. לא, שם זה מוציא. אבל איפה זה? היי, אלטשולר, בחיי. זה ניגן שלי. אלטשולר זה גילה. כן? כן. סבתא. זייניק! מי אבא חיפש? כן, הוא מביא. כן, אני ראיתי. בברוקינום. ואבא שלי כנראה קיבל עבודה בשנגחאי. ואנחנו, שהייתי בן חצי שנה, נסענו לשנגחאי, והייתי שם 3 שנים, שאבא שלי עבד. משנגחאי הוא קיבל עבודה בטיאנזין, ואז נסענו לטיאנזין. אבי נולד בטיאנזין, זה אחי, הוא כבר יליד. הוא יליד 36, ואז כבר היינו בטיאנזין. ושם אבא שלי הפך לעצמאי, הוא פתח בית מפעל או בית חרושת לשמן. וכנראה שהלך לו טוב, מכיוון שהיינו במצב סך הכל טוב. הוא אחר כך פתח בית חרושת נוספת למרגרינה, ובסוף הוא השקיע כסף גם באיזה מפעל לוודקה, ובכל, עסק בדברים מסוג זה. הוא לא ידע לנהוג, הוא לא ידע את זה, אבל הוא קנה מוכנות. שאלתי אותו למה, מה זה להשקעה. הבוקסרים זה סינים שרצו לגרש את האירופאים, את הלבנים מסין. ואז ואגב, כולל היפן, מעצמות כמו ארצות הברית, אנגליה, צרפת, יפן, רוסיה, איטליה, שלחו פה כוחות והכניעו את הבוקסרים, הכניעו את סין, וחתמו על הסכם שבכל הערים הגדולות הם ישלטו ויחלקו את הערים לקונצסיות. גם בבייג'ין, גם שנגחאי, גם טיאנזין, גם ננג'ינג, כל הערים האלה היה קונצסיות. טיאנזין היה עיר, אבל למעשה חלק היה קונצסיה אנגלית, חלק אמריקאית, חלק צרפתית, חלק איטלקית, רוסית, יפן. אנחנו גרנו בקונצסיה אנגלית. דיברנו אנגלית והכל היה אנגלית, שוטרים אנגלים וזה. והיה צרפתי ואיטלקי וזה וזה. עכשיו אפשר היה לעבור בקלות, לא היה זה. אבל ברגע שעברת, היית בשיפוט צרפתי, ושם היו שוטרים צרפתיים ודיברו צרפתית, והחנויות היו יותר בצרפתיות, וזה אנגלית וזה איטלקית וזה יפנית וזה, ככה זה היה בסין, ככה אני נולד, ככה אני גדלתי, כן? היפנים היה להם קונצסיה שם, הם הכניסו כוחות. מותר להם היה, וברגע שהיה פרל הרבר באותו יום
הם פשוט צעדו בכל העיר ולקחו את כל הערים האלה. כמעט בלי אף עירייה. אוקיי? פשוט אף אחד לא היו שוטרים. אז היפנים השתלטו ופשוט זה, ועד סוף המלחמה היפנים שלטו בעיר. עם היהודים הם התנהגו יפה מאוד. יפה מאוד. לא שום בעיה, שום דבר. אני לא הרגשתי... היה מחסור או שלא הרגישו כאן? טוב, אני הייתי ילד, אבל לא יודע. אני לא הרגשתי. אצלנו בבית לא הרגישו בכלל. לא בשום דבר, שום מחסור. כן, אני זוכר שבסוף הזה היו באים ה-29, היו מפציצים. זורקים פצצות, אז היו אזעקות, אבל לא... ושם אני למדתי בטנזין, בבית ספר יהודי. באנגלית. בית ספר יהודי באנגלית, כמובן שהיה שיעורים גם בעברית. זה היה אנגלית קונססיה ודיברו זה. פה דיברו רוסית בחרבין כל הזמן. בשנגחאי ובטנזין דיברו אנגלית. ולמעשה שפת האם שלי היא מתחלקת לשניים, אם רוצים, כן? בבית דיברתי רוסית. ולמעשה למדתי באנגלית. וגמרתי את בית ספר באנגלית. ובטנזין היו סך הכל 3,500 יהודים. אז תתארו כמה גודל הבית ספר, תראו את הבית ספר, אני אראה לכם את הבית. אז היו שם זה, אנחנו התחלנו לבנות בגיל 5, ואת הבגרות עשיתי בגיל 16.5. בגרות מקיימברידג' אוניברסיטי, זה היה המבחנים, זאת אומרת, זה היו בכתב, זה היה ב-47, אני חושב. היסטוריה יהודית, למד תנ"ך, למדנו עברית גם, שפה. אפילו עשינו הצגות בעברית. ואני פעם הצגתי שהייתי ילד בעברית, לא ידעתי מה אני אומר, אבל דיברתי עברית בהצגה. בחגים כנראה, אני לא יודע מה. היה בית כנסת, היינו הולכים בבית כנסת הרבה יותר מאשר נלך היום. אבל גם כן, ילדים, היינו משחקים שם. בית"ר הייתה תנועת נוער היחידה. ההורים שלך היה להם משהו... שמץ דתיות? בכלל לא. מסורת, כן. מה זה מסורת? עוד פעם, קצת יותר ממסורת. הם היו צמים ביום כיפור, אוקיי? אבל זה היה צמים. היו הולכים לבית כנסת בחגים, אוקיי? כמה פעמים בשנה, אני לא יודע. ראש השנה ופסח וזה, היו הולכים לזה. ובר מצווה שלי, כמובן שהיה בר מצווה דתי לכל דבר. נכד של רב, וקיבלתי מתנות מהרב של טנזין וזה, אבל לא שמרנו כשר, לא שום דבר בבית. בית ספר ובית"ר היו אחד על יד השני, והיה ספורט, והיה שם בית ספר רוסי, ובית ספר צרפתי, ובית ספר איטלקי, אגב, בית ספר אמריקאי. ואנחנו היינו משחקים נגד כולם, כל הספורטים, כדורגל וכדורעף, כדורסל לא שיחקנו, אני לא יודע למה כדורסל זה לא היה, אבל כדורעף וכדור רגל, פינג פונג, אגרוף. טוב, אני אגיד לך משהו? מה? אתה כבר די זקן. כל הדברים שעברת. עם כל הדברים שעברת, אתה כבר קצת זקן, לא? קצת זקן? למה אני חושב שאני זקן? כמה אני? עברת יותר מדי דברים. הסיפור שלנו הגיע עד לגיל 17, אני כבר בן 17, לא כזה... כל הסיפור, סך הכל 17 שנה. נכון, כל הסיפור הוא נתן 17 וחצי. אני ב-17 וחצי נסעתי לארץ, וכבר סיפרתי לכם שנסעתי חודשיים. אני הגעתי לארץ ב-49, אני הלכתי לגור אצל משפחת אהרוני ברחובות, עבדתי אצלם בפרדסים, בקטיף בעיקר, קיבלתי לירה אחת ליום, ולירה אחת ליום הייתה אגב משכורת טובה ב-49. ארוחת צהריים הייתי לוקח לחם כזה, הייתי חותך אותו ככה והייתי שם שם חלבה בפנים. כל היום אכלתי גם תפוזים, הרי מה... זה מפה ישנה שאינה שהייתה שבזמני, זה הכתובות באנגלית. אנחנו נמצאים פה, זה המלון שלנו, על יד הנהר, זה הנהר.
כן? אנחנו נמצאים פה, הפארק הוא פה. עכשיו, פה באזור הזה זה בית כנסת ומה שהיה מועדון היהודים, הוויקטוריה קפה וכל הסיפור הזה, והבית שאנחנו גרנו בערך פה, ברסקוסלו. הבית ספר תכף, אני פה בערך, אם לא עשו את זה, אתמול בערב ראיתי שם פארק. פה היה בית ספר. ליאופולד בילדינג, 11 קומות, ליד הבית ספר, שהיה שם בשום מקום. היה 11 קומות. זה היה הבניין הכי גבוה שהיה אז, ויש פארק. וכאן היה בית הספר בעצם, במקום של הפארק. לפני 4 שנים, כשרלי ושמואל היו פה, עדיין היה בית הספר. איפה גילה גרה? בקומה שנייה? זה הבית של גילה ברחוב ויקטוריה. ויקטוריה, כאן קוראים ממש מול המלון שלנו. זה היה הפארק שבו שמואל היה משחק. שולחנות לא היה, זה היה בדיוק כמו שהיה. עד סופרים לאמא, ופה בספסל האחרון הייתי יושב בערב עם החברה שלי. מי זו הייתה? היא בארץ היום, שמנה כזאת. לילי שרובלק. והיא הייתה מה, בכיתה שלכם? כן. לא, היא הייתה חברה של אבא. תעמדו פה כולם יחד, בואו רגע. לא מסתיימים, די. בוא. די, אתה תיפול שם, בוא. בפארק הוא מאוד מאוד יפה. גיא פה בגשר. I said you are very strong, very healthy. בואו! בקיצור, מרכז העניינים היה הפארק הזה. וזה בית של פעם היה בריטיש פטרוליה. זה היה קארסל רוד, זה היה רחוב מאוד צר, קטן כזה, ופה, איפה כולם? פה היה מועדון מפואר יהודי. איפה? הרסו אותו, שם, אתם רואים את הכחול שם. שם היה בית, הרסו אותו, לא רואים כלום. עכשיו, זה היה מה שנקרא קונסט, המועדון איפה שהיה כחול. זה אגב היה רחוב צר מאוד. ופה היה מועדון היהודים, זה היה אז בית מפואר עם אולם קונצרטים ומסעדה ומשחקים ומאוד יפה. פה. אבל פעם אחרונה גם זה היה בשלבי הריסה לפני 4 שנים. רגע, אז מי מימן את זה? 3,500 יהודים פה היו. מה, שהתארגנו התארגנו כקבוצה, בנו בית ספר ושילמו, כל אחד שילם, תרם, והיו פה מועדונים. תשמע, התארגנו פה יפה מאוד, היה בית תמחוי לעניים וזה כנסת, מועדון יפה, פעילות יהודית ממש כזה. היו מזמינים קונצרטים מבחוץ והופעות וכל מיני דברים כאלה, וסך הכל 3,500 יהודים. כן, בניין של 11 קומות, זה הבניין הכי גבוה בטנזין, כמו שאנחנו רואים. זה בית קולנוע שקראו לו אמפייר תיאטר, ופה הייתי עם הבת דודה שלי, היינו כל פעם, המשחק שלנו היה איך אפשר להיכנס לפה בלי כרטיסים. הייתי בגיל 8-10
היינו באים והיינו אומרים, אנחנו רוצים לבקר, רק לראות עם אבא שלנו פה או משהו. והיינו פורחים, והיינו זה, והיינו מסתכלים. סרט אז היה נורא מעניין, שהסרטים כמעט לא היו. אז זה האמפייר תיאטר. זה איפה שהקנטקי פרייד צ'יקן, זה היה ויקטוריה קפה. ויקטוריה קפה. אבא של גילה, הוא היה מנהל הבית קפה. ופה היה לנו תמיד אפשר להיכנס ולשתות קפה או לשתות משהו עם עוגה. זה היה חופשי, מכיוון שהוא היה מנהל הבית קפה. אוקיי? עכשיו, הסבא שלי, סבא וסבתא גרו פה, תכף אנחנו נלך לראות. אחר כך נראה את בית הכנסת, רואים אותו מפה. זה בית הכנסת שעשו לי את הבר מצווה. אבל לא זוכר למעלה, אבל שתי קומות היה בית קפה. הייתי בית אהוב. מי גר שם? סבא שלי. סבא של סבא שלך. בית הכנסת של תנזין עומד בהריסה. זה היה רחובון. כל זה לא היה. אנחנו ליד בית הכנסת עוד פעם. נראה אם אפשר יהיה לראות שם מגיני דוד בחלונות. ופה זה כביש צר מאוד, הייתה תעלה פה. פה עשיתי בר מצווה, פה היינו באים תמיד בחגים, הייתי משחק בחוץ, ההורים היו מתפללים, או שמדברים, מרחלים. וזהו, זה היה בית הכנסת היחידי שהיה פה. הוא היה בית יפה, אבל הכביש היה צר מאוד עם תעלה פה לידו. בגינה קטנה. אפשר להיכנס? אפשר להיכנס. נכנסים לבית הכנסת. לפני 4 שנים זו הייתה מסעדה, סינית כמובן. כנראה שזה בדרך להריסה הבניין. פה זה הפעם בית כנסת, תראי מה נשאר ממנו. לא נשאר כלום. לא. או repaired. אז זה היה עולם התפילה. עם ארון הקודש. ופה עולים לעזרת נשים. We can go up? Okay. שם יש איזה מנורה. זה למעשה הכניסה. מה שנשאר ממנה. כל הפנימי זה לא היה. לא, גם הרצפה הזאת לא הייתה. הרצפה לא הייתה. עזרת נשים היה... מסביב, בקצה שמה. רק שמה. כן. בבר מצווה הוא נותן לי את הטלית. הרב. נתתי לאור. והטלית הזאת, אתה שומע אור. איפה אור? אור פה, אור. אור. הטלית שנתתי לך, זה טלית שאני קיבלתי מהרב בבר מצווה שלי פה. הבית כנסת זה פה. אוקיי, מצ'ן רוד. ואנחנו עכשיו פה, ואנחנו הולכים רייסקורס רוד, שעכשיו נקרא מצ'ן רוד. But my house was somewhere here about. זה נקרא בסינית, מצ'ן זה מירוץ סוסים. הונג קונג רוד. זה בית שהיה בעצם אז? כן, כל הבתים, אולי הם קצת שפצו, אבל הם היו. קטנות כאלה, קומותיות, פיסטוקים, דברים כאלה היו מוכרים פה ממול. אבל הצד הזה בדיוק כמו שהיה. אולי פה שפצו. זה כל תלוי. אקדמיה ללשון. גם בניין שהיה אז, שימש למשהו אחר. הבית, הצד ההוא לא היה מפותח בכלל, כמעט לא היה כלום. זה וולינגטון רוד. ואתם גרתם קצת אחרי? לא, גרנו בערך 500 מטר מפה. ממש לונדון.
לחפש. לא בטוח בדיוק איפה הבית. מה? לא פה. בואי ננסה עוד אחד. אולי הוא נמצא את זה שם. מעירים את אייבי. נשאר אותו, איפה הבית? סימה, אייבי, תני לי את אייבי רגע. שמתם לב אחרי מאמצים. שקט, שקט. לא שומעים פה עבודות, אבל רעש הכביש לא שומעים בכלל. זה לא... אני חושב שזה הוא, אייבי צילם. הנה, לא, אבל זה יש מוטט עצמו. לא, זה לא היה שם. זה לא פה. זה הסלון פונים שמאלה אצלנו. פה סלון ימינה, אתה רואה? מה זה? קנה לי כזה בספיטים שאני אוהבת. שהגדר היא אותה גדר, כן? זה בטוח. תראי את התמונה. אני אוהבת את זה. מרפסת עגולה למעלה. אתה רואה, זה השער, דלת, מי מצולם פה בכלל? גילה. זה עושה רושם בדיוק כזה, כן? כזה וזה, אבל זה מצולם פה, כן? פה. שהיא כאילו עומדת פה. עכשיו, היא עומדת פה. זה הדלת. מי זאת? גילה. גילה. הנה, הדלת העגולה. כן, זה הדלת העגולה, זה הסלון. אני לא יודע, עכשיו, השאלה אם היא עמדה בדיוק בכניסה של הבית, אולי היא עמדה פה, וזה היה הבית. אבל היה לנו מרפסת, אבל ופה גרו אנגלים. I lived in this house. Yes, 60 years ago. 60 years ago. This is from here. This is from here, taken picture from here. Can we come in to see? Of course. Can we come in to see? Yeah. Where are you from? From Israel. Can we come in and see? I will show you the house. Maybe you will find a big change. Yeah, most probably. Go. לא תמשיכו לנו. בואו, כן. כן, בטח שכן, מה זה? בשביל זה באנו לפה. פה שמאלה היה סלון. זה הסלון שלנו. There was a window going down. Oh yeah, we destroyed it. פה היה חלון כזה שמורידים אוכל, המטבח היה למטה. אבל יש פה מין מעלית כזאת. כן, אני יודע, זה מעלית שמעלים ויורדים מעלים מאוכל. הוא אומר שהם לא משתמשים בו. וזה היה פה, פה אגב היה פסנתר וזה, פה היה... ופה היה חדר אוכל, שולחן גדול. זה היה סלון. זה היה מין פנטרי כזה, שם, שפעם היו מעלים את האוכל לשם, ושם היו מגישים לשולחן. ולמטה היה מגורים של הטבח והמטבח. His name? Okay, but you made some changes here, very nice. Of course. Yeah, you made changes here. Where's your English from? Oh, I study in the university in Shanghai. In Shanghai. Shanghai. You know the St. John's University in Shanghai. Yeah. I'm a doctor, a surgeon. Surgeon. You still practice now? Yeah, Yes? Work in the hospital? in the hospital. Yeah. Operation, Even now? Here? abdominal operations. Really? Yeah, Even now? even now. Very good. I want also to take a picture. Yeah. Thank you. Thank you. And will you take the one? שוב אחד. למעלה, בדרך, באמצע הדרך. חדר עבודה של אבי. היי. Ceci. This is your room. That's Yeah. It used to be the work room. No, and used to be the work room for his father. Yeah, it's my grandfather. Your grandfather. Yes. Oh. וזה השירותים פה למעלה. שירותים היה כנראה רק אחד פה. למטה לא היה. איפה המטבח? המטבח למטה, במטה. עכשיו, וזה השירותים שם, היו שירותים. ופה היה החדר שלי ושל אבי עם מרפסת. חדר ההורים שלי, החדר שינה. זה חדר שינה של ההורים שלי. היה פה דלת, הייתה פה דלת. אז זה פה, בכל אופן הייתה דלת מעבר לחדר הילדים.
החדר ילדים היה שם, מצד השני, היה דלת פה. נדמה לי שהדלת הייתה באמצע, אבל אני לא זוכר. אבל זה חדר ההורים. רון, היא רוצה תמונה עם אור. יאללה. חדש, ויש לה מיקרו. שולחן, זה הסלון. יש לה מערכת סטריאו, וטלוויזיה. יש לה חדר אחר שהוא חדר שינה כנראה. מגדר בקריוקי, יין, וויסקי. תראו את המנורה פתאום. סתיו, היא רוצה עוגה, לא? סתיו, תיתן. קח עוגה, היא נותנת עוגה. תגיד לה תודה. מה שהבית שהיינו. הוא היה סלאם אמיתי, לא בכל זאת. בוא. היי, you sit there. צא למקום. יש שם בבית, מה זה? מה היא מחזיקה פה? אתה מבסוט, אה? טעים? מי, מה היא מחזיקה פה? He said it's very good. It's nice. Good guess. Together. Over here, I want to see the house. Strong Turkey. I know, I heard about it. But the building was not damaged. not damaged too greatly, and not. But it was damaged? A little bit. אבל פה ממול גר בני מינה אותו מנכ"ל אלביט, לא יכול להיות? עמנואל גיל. עמנואל גיל. הוא היה ילד בן, לא יודע, 5, 6. אלי! אנחנו על יד הבית. יופי, זה מספר 14. תגידי, אתה נכנס לפנימה? מי גר שם אז? יש שם רופא שגר למעלה, במשפחה אחת, כן. כן, כן. עכשיו רק תיירות. אבא ראיתי. בבקשה. אז מה גורם לבן אדם בן 17 וחצי, אני חונכתי, לעזוב את אני גם קיבלתי 2 הרצאות אחרי הבגרות, הייתי טוב במתמטיקה. לא כמו שהיום יודעים מתמטיקה יותר טוב, אבל בתקופה ההיא הייתי טוב במתמטיקה, גם קיבלתי. בכל יתר המקצועות הייתי נורא חלש, אבל במתמטיקה הייתי טוב. ואחרי שקיבלתי את הבגרות, קיבלתי 3 הצעות ללכת לאוניברסיטה. וכמובן שההורים לחצו בזה, אבל אני חונכתי בציונות, אין מה לעשות. חונכתי כציוני, על אמת. ולא חשבתי פעמיים, אני נסעתי, אגב, כל המשפחה ככה באה בעקבותיי, כן? אבל נסעתי לארץ. בגיל הזה. עכשיו, ואחרי זה אני התגייסתי לחיל אוויר, וזהו, מפה אתם כבר מכירים.